טוב חברים, ברוכים הבאים לפרק השני של Call of Duty Modern Warfare. פרק השני, אנחנו בעצם הגענו ללונדון, ואני חושב שהפרק הזה הולך להיות קטלני. לא יודע למה, אני חושב, כאילו הפרק הראשון היה ממש טוב, השלב הראשון בעצם היה ממש מעניין, שבדרך כלל במשחקים השלבים הראשונים הם די חונקים, אבל אני די ממש אהבתי את השלב הזה. אני מקווה מאוד שתאהבו את הסרטון ואת המשחק הזה ספציפית. אני מתכוון לעלות סדרה על כל המשחק הזה, בתקווה שאתם תאהבו את זה. חברים, אם אתם אוהבים, אני אשמח מאוד שתפרגנו גם בלייק וגם בסאב, זה עזור לי המון המון המון. אתם לא מבינים אפילו כמה זה עזור לי. וזהו, אני לא רוצה לחנוק יותר מדי, אני אפילו מתרגש בעצמי לשחק, לא נגעתי במשחק ממש שצילמתי את הפרק, אני לא רוצה להתקדם לפני שאני מצלם בעצם, אז זהו חברים, בואו נקפוץ לסרטון. טוב חברים, הגענו ללונדון, סארג'נט גריק, זה מי שאנחנו משחקים אותו בעצם, בואו נראה אבל. הוא קייל! מי זה? כן, קריסטל. אוקיי, אז אנחנו משחקים את סארג'נט קייל. סארג'נט קרול, אני רואה ברוקס. מי עוד? אומייגאד, מי זה? מי זה הבור שלו? וואו, זה אני רגע לא יש להם שם. אה, זה לא מה ש... אומייגאד. אומייגאד, לא נראה לי Call of Duty הדבר הזה. אוי, הבור שלך, מה אתה עושה? אל תזוז, אח שלי היקר. גם אתה אל תזוז. יו! לא! לא מאמין לך! לא מאמין לך! לא מאמין לך! אומייגאד, מה קורה פה? מה קורה פה? אזרחית, אני שומע המון יריות, אני אבל לא רואה מאיפה. רגע, אבל מה? בוא נעשה... אוקיי, אני רואה אותם. מה קורה פה? נשק, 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 הוא הגיד... איזה עקום אני? רגע, איפה היה? היה פה AK, היה פה AK, הנה AK. לא, זה אוזי. AK. סבבה. טוב, אנחנו בלונדון חברים. המלחמה התחילה ואין יותר שמח ממני. חושש מלחמה כמובן, כן? אני לא יודע מי איתי מנגדי, נשבע. מאיפה הם יורים? אה, משם. אין לי מושג. אלה שוטרים, אני רואה פה, אומייגאד. אוקיי, כמובן, פשוט לרוץ. לרוץ לבניין, אני חושב שהם באים לתוך הבניין. אופה, אני רואה פה שוטרים. הם כנראה למעלה, בוא נעלה למעלה. מי אלה בכלל? מה הם טרור... אני לא מבין, טרוריסטים, מה הם? מי הם? AK, כולם שם הם AK. כן, הם... דבר איתי, דבר איתי. איך אני אוהב Call of Duty, נדר נדרים. חברים, כפר עליכם, בסרטון הקודם לא קיבלתי הרבה תמיכה, אני אשמח מאוד אם נגיע לפחות לאיזה 400 לייקים, זה ממש ממש יעזור לי. רגע, יש פה סנייפר? מה אתה אומר? מה אתה מספר? רגע, איפה? איפה האנשים? לא. אז אתה יכול להחליף ל... אוקיי, יש לי גם סנייפר וגם AK עכשיו. אני לא יודע לאן ללכת, הם לא אומרים. או, סבבה, או! מת. מת. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת לטנטו בילדי, שומע רכב. או, או! אומייגאד, מה קורה פה? אימאלה. יאללה, יאללה, אני רץ, אני רץ, אני רץ. סטנטו בילדינג. דבר איתי. מה? איפה? איפה? הנה הוא. היה, לא? מת.
אוי, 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 כמה סטירות אני אוכל, אוי! מת. Oh my god. מי שאוהב Call of Duty, לייק, ושם... אוי, אוי, רגע, אוי, לא, לא! וואי, הם פוגעים די הרבה. כאן פה בילדינג, אוי מי גאד! בואי שנייה משהו פאף באוויר. מתתי על ידי מישהו שפשוט רץ וצעק על הוואקבר. אני לא צוחק, מה זה היה עכשיו? הוא יוצא מהבניין הזה. הנה, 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 הנה. איזה פסיכופת! What the fuck? מה קורה פה? אימאלה! יו! זה הבניין? אוקיי. מוב. או שיט! לא! מי זה? פרייס! או מי... חברים, האיש והאגדה! קפטן פרייס! קפטן פרייס. או מי... אני חושב... וואי וואי. זה רק למבינה היסטוריית Call of Duty. או שאני טועה פה, תקנו אותי אם אני טועה. קפטן פרייס. יאללה. טוב טוב טוב, אנחנו עכשיו בתוך הבניין בעצם, אנחנו צריכים להתרכז פה חברים. Help us. Help us. Someone. אני בא, אני בא, הנה אני בא. יאללה פרייס, תוביל את הדרך. זה סיביליאנס, זה אזרחים. Oh my god. רגע, רגע, רגע. נורא פה פצצה. רגע, תירגע. אימאלה. Oh my god! All stations, bomb is clear. Prep medical are coming out. What was that? מה זה היה עכשיו? פשוט זרק אותו למטה. זרק אותו למטה, פאפאפ! על הפרייס, קפטן פרייס! פוליס סיירנס. באמת שקפטן פרייס מטורף. אני לא רוצה להעביר את הסצנות האלה, אני רוצה שאתם תראו אותם, זה דברים שהם מאוד מעניינים, ויעזור לנו להתקדם בעלילה, וזהו, כאילו, זה חשוב, זה חשוב חברים. בואו נראה את זה ביחד. אנחנו פה אז את סרג'נט קייל. הנה גם קפטן פרייס. Oh my god. So everyone could just keep pretending we're in a war. אנחנו לא במלחמה, חבר. מה זה, עם שתי אוזניות? מה קורה פה? We got our hands tied. Just take the bloody gloves off and fight. וואו. וואו, איזה משחק. נראה לי, אני לא צוחק, שיחקתי בכל ה-Call of Duty שיצא עד עכשיו, שבעצם יצאו עד עכשיו, אני חושב שזה הסיפור הכי מעניין שיצא לי לראות. בונה, הם השקיעו ברמות מטורפות. קפטן פרייס. Quite a bit, sir. אנחנו צובטים לקפטן פרייס עכשיו, חברים. אנחנו צובטים לקפטן פרייס, אוקיי. אנחנו כבר לא בלונדון, אני רואה. אורזיקיסטן. אוקיי. מבין שיש פה שיחה לקפטן פרייס עם מישהו שאנחנו לא אמורים לשמוע? מי זה? מי זה? What is your message from Captain Price? פרה. מדר קרים. קומדר קרים. I'm listening, Alex. אחלה, אלכס. אני מאמין שיש פה... מלחמה בעצם, שאנחנו מנסים לשחרר איזה מקום כלשהו, זה נראה לי ככה סוג של מלחמת אזרחים כזאת. לא הבנתי בדיוק. 48 hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas. Only Alcatala would do this. אלקטלה, אוקיי, אז אני כבר מבין עם אנחנו מתמודדים. אלקטלה. אלקטלה. אוו, הפרה הזאת לא פריירית, חברים. זמן ללכת, מי זה? חדיר! אני קורא אותך, פרה.
He works with Captain Price. איזה CIA, חבר. And you kill Russians, yes? אז אני בעצם צריכים לעזור להם נגד הרוסים, אני חושב. אני לא בדיוק הבנתי מה קורה פה. מי טוב מי רע? And the Russian army is still here. כן, Russian army. This occupation must end. That we can all agree on. אחלה פרה. אז הדיר ופרה זה שתי דמויות מרכזיות. אל תשכחו אותם, זה חשוב מאוד לזכור את זה. We have plans to change that. אוקיי, אוקיי, מה התוכניות? We have our ways. איזה דרכים, בוא תספר לי. If you stay, we can help you. But if you stay... ברור שאני נלחם, למה אני פה? יאונאטו. אוו, יאונאטו. אך, להדיר. חברים, יש AK. אפשר להירגע, יש AK. אוקיי, זה כבר משימה חדשה, אני רואה פה. זה כבר משימה חדשה. מאיפה באת? How? אנחנו הולכים לעשות אמבוש בעצם. I'll get their attention. And pull security away from the Russian base, leaving it open to an attack. We must hold nothing back. אנחנו לא נחזיק, אל תדאג. Oh my god. חברים, באמת שמי שלא אוהב את המשחק הזה, אתם אנשים מוזרים. זה בין המשחקים הכי טובים שיצא לי לשחק בהם. C4, מה אתה אומר? אדיר. Watch my sister. אני אשמור, אני אשמור. Good luck. תודה, אח שלי. You too. טוב, אז... הגענו למחבוע הזה. טריק! יאללה! הוא אמר חמסה עכשיו או שהייתי... אמריקן? אמריקן? זה למי כפו. וואו וואו, דברו בשפה נאותה, חברים. מה זה? מה זה? אני מתלבש במדים של... התלבשתי ממש מהר, אני חייב להודות. אני דה פלאש. How do I look? It'll do. תודה, תודה שאת מאשרת לי לצאת כמו פארה החוצה. Russians are just outside. If they see your weapons, תראו את אריק. תראו את אריק. What happens? Our plan fails before it starts. Alex, our guns give us... אבל בעצם המטרה שלנו היא לפוצץ שם את כל האנשים האלה. אני אמשיך את הפרק הזה גם לשלב הזה. אני רוצה שאתם תהנו מכל חוויה, ונראה לי שזה יהיה דווקא אחלה של פרק. וואו, תראו את כל הראשיאנס האלה. טוב, כן, אז בעצם אנחנו נגד הרוסים. ואנחנו צריכים לעזור לאוריגיסטנים האלה, נראה לי, לנצח במלחמה. תראו את הכלב הזה. כפרה, איזה רוטוויילר! מה זה? וואו, וואו. אחלה. מי זה? מי זה? מי זה? אומייגד. תראו את הכלב הזה! מה זה, יש לו ריח אליי, מה זה? מה? כאילו, אני פשוט באתי להיכנס, והם ירו בי! אוקיי... היי, עצרתי! עצרתי, עצרתי. מה זה, מאיפה עובדים, אחי? מה יש לך? צריך להביא אבן, אוקיי. הנה, אני בא עם מעלה, תירגע, יא רוטוויילר, המשוגע, מוזי. אני בא לעזור לכם, אני סוחב אבנים, ואתה נובח עליי, יא משוגע. רגע, מה צריך לעשות? מה, אני אמור לבנות להם את ה... מה זה? קופרת, וואט פארה! Oh my god! Oh my god! פארה מלכתנו חברים. תראו, תראו אותו, תראו אותו. מה נראה לך? Stay safe my sister. למה אני עדיין עם האבן? אני מת לדעת. כן, כן. קדימה פארה, קדימה. Open the door. Let's go, let's go. יש לי גם סכין, סבבה, קולי, מנסה להיות ברוסלי. הלאה בלאגן. כי הוא איתנו, מי שיש לו מסכה על הפנים איתנו. אומייגד, הם הרבה, הם הרבה. הם הרבה. אויל פילטר, תגיד לי, את מסתלבטת עליי? לא... לא הבנתי. לא הבנתי. איך את רוצה שאני אמצא פה? אי פה אולי משהו? שקט. תגידי לי, איפה אני אמור למצוא אויל פילטר עכשיו? נו, מה זה המשימות האלה?
רמז, אופה, לא. זה אמור להיות פה מעל ה... מעל ה... לא. חד משמעית לא. למה אני לא מוציא רובה? מורג אותם. צ'ק דה גראז', כן, זה אמור... הנה, מצאתי. לא בלגן. לא בלגן. הדבר הזה אמור להשתיק את האקדח שלי, תגיד לי, אתה מסתלבט עליי? אוקיי, אם הוא רומז. איך את... בסדר, בסדר. טאק, טאק. טאק. טאק, אומייגאד, מה זה? זה נינג'ה עם סכינים? איזה שוגעת, מה זה? אל תסתכל, לא, אני רוצה איקאה, אבל לא רוצה עוזי. לא, מה? רגע, יש מצב שיש לי שוט. טאק, טאק. יואו, זה משוגעתי! החלפו על החברים, מי שחושב שפארה נינג'ה המטורפת שירשום עכשיו בתגובות, השטג פארה המטורפת, באמת, אני לא צוחק, היא משוגעת. מה זה? מה זה הדבר הזה? או, זה תיק, הפארה, מוזז. איך אני מסתיר את הרובה? אני לא זוכר. אה, אוקיי, יאללה, החלפה. יאללה, כן, כן, אני לא חושב שאני רוצה להניג את זה בעצמי, את הלידי את הדרך. הולי ש... מה זה, מה זה? וואו, וואו, מה זה? מה זה? מי זה החייל הזה? מי זה החייל הזה? מי זה החייל הזה? איזה פורנישמט, על מה אתה מדבר? וואו, וואו, על הפנים. אז בעצם המטרה שלנו זה להרוג את ברקוב, אבל לא נראה לי שנהרוג אותו כל כך מהר, זה נראה לי... יהיה קשה. קשה מהרגיל, אני לא צוחק. איך אתה רוצה שנוריד את המסוק? איך אתה רוצה שנוריד את המסוקים? טאב, ביו, אובייקטיב. בלנד אקספלוסיב. אה, אז אני בעצם צריך לשים אקספלוסיב על הגג. מה את מסתלבטת עליי? העיקר היא עומדת, צופה במתרחש, ואני זה שצריך ל... טוב. שקט. אוקיי. אפשר כוונת בבקשה? תודה רבה, סקל המזוות. חברים, אנחנו יוצאים למלחמה. שום וורקרס, אני פה! פיפי 19 ביזון, מי זוכר את הנשק הזה מקום אותם? מה זה? אולה לה, עוד אויל. תודה רבה, אח שלי היקר, למה לא? איך אני עולה אבל על הגג? אופה. זה הגג הזה, זה הגג פה, אני באמת... אופה, אני רואה פה... עלייה... לא, הם ראו אותי! איזה בסה! לא! לא! שכחתי להסתיר את הנשק. נסתיר את הנשק הפעם. בוא נרים את הדבר המוזר הזה. מה, בעצם אני יכול לעבור אותם, לשים את זה בבניין הזה, אוקיי. פשוט לא נעבור אותם. הנה, אני עובד, אני עובד, מה זה קשה? אתם לא מבינים אפילו כמה. טוב. ניקח קודם כל את המסוק הימני, לא יודע למה, פשוט רוצה. וואי, אוקיי. שימו לב חברים. אומייגאד בירייה אחת! אימא'לה, אני אליל. אני אליל. אוקיי, אנחנו הגענו למסוק.
יש פה חיילים, נורד קודם כל אותו. אוקיי. וואו וואו, זה נשק, מה זה זה? וואו. פלנט אקספלוסיב, צ'אט. למה אני אומר צ'אט? שמתי את האקספלוסיבס. אוקיי, המסוק השני. מה, לא, לא, עשיתי רעש. הם באים אליי. ראשנס! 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 לא! לא! זה גרוע אני במשחק הזה, נו! עכשיו אני לא נפסל! אם אני נפסל, אני אפס. אוקיי, עכשיו הם לא עברו, זה בוודאות. שמנו בומבס. שמנו בומבס. אוקיי, עכשיו... המסוק השני. אומי... יכול לרד מפה? אוקיי. בוא נרוץ לשם, למה אין לי כוח להתעכב. אפשר מפה אולי? לא, לא נראה לי שאפשר מפה. אוקיי, יש פה כלב. יש פה כלב. איך left side? אימא, איזה מפחיד הכלב נודר. זהו, זה קליל, נשבע. יאללה, פלנט אקספלוסיב. קליל! פשוט קליל. אוקיי, תחזיר את הנשק. איפה היא? איפה את? איך אני אגיע אלייך? טוב, שימו לב. יואו! על הבלגן. פיצוץ ידה. פיצוץ ידה, חברים. שימו לב, שימו לב. אני רוצה שעכשיו, על כל הפיצוץ, יהיה פה לייק, יהיה פה סאב. חברים, בבום! זה הזמן לרוץ. זה הזמן לרוץ, זה הזמן לרוץ. כן, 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 אחרייך. אימא, איזה משוגעתי. לא יורה, לא יורה. מה זה, איך הם באו לפה כזה מהר? מה זה, הם מקוסמים? מה זה הדבר הזה? אומייגאד, זה אומר שמשאירים את הבסיס שלהם חסר הגנה. אחלה מהלך, פרה. טייק דם אאוט נקסט. וואלה בלאגן. יאללה, כנסי, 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 כנסי. מהר. רגע, מה? אוקיי, אוקיי, אני איתך, אני איתך נשמה, אני רק איתך. זוזי, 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 תני להיכנס, מה את מסתלבטת עליי? וואו, כמה הם, אימא, עלה. יואו. שמו להם קצת סמטה שהם יחזרו. איזה גברית, אחלה פרה. רגע, רגע, רוץ, רוץ, מה אתה? אנדרטאריק? רגע, אל תמותי לי, השפר, אני צריך אותך, אל תמותי לי. אומייגאד! לא, לא! אל ת... מה זה שחקה עליהם סיפו? יואו! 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 אומייגאד! אומייגאד! איזה משוגעת פרה! קפץ להפיוז, חברים! ווינדו! וואלה, לא חשבתי שזה דלת! רוצי, רוצי! לא, נעול, חברים! לא נעול. ימלא, איזה משוגע, מה זה? כמה הם הרגו? לא זזתי, לא זזתי. וואי, הם הרבה! יואו! אם בודקים עכשיו אם אנחנו מתים. בוא נקווה שהם לא יעשו וידוי הרגע. אומייגאד. וואו, איזה משחק חברים, איזה משחק מטורף, באמת מטורף. זה משחק פסיכי. וואי לא, זה צוות שהולך לשרוף את כולם נראה לי. אומייגאד, שורפים את הכל. מה זה, אני דרך... שוגעת הנינג'ה הזאת? תודה, תודה רבה, אני מודה לך מקרב לב. יאללה, יאללה, to the tunnel, to the tunnel.
Oh my god. הלאה, התוכנית של פרה עובדת. חברים, אני מצטער שזה יהיה פרק ארוך, אבל האמת שאני רוצה שתגיבו בתגובות אם אתם אוהבים את זה שזה פרק ארוך. אני מאוד מאוד רוצה שתרשמו לי אם הייתם רוצים פרקים בזמן אורך הזה או 15-14 דקות לפרק, אני אשמח כמו שתרשמו. וואי, ולמי שהגיע עד עכשיו נשבע שהוא גברי, תרשמו אשטג הגעתי עד לפה. באמת, מטורף מי שהגיע עד לפה. אוקיי, אוקיי. קליר, קליר. יאללה. רגע, אבל אם הגיעו למקום הזה אז כנראה הם יודעים על הסולם. That is the cost of this war. Now let's take Barkov's airbase, so their deaths are not in vain. בלגן, פארם שוגעת. So are they. Hadir has a plan. Hadir! אחלה פלן. טוב. וואו, וואו, וואו. אחלה, Hadir. Keep those fucking dogs in check. איזה dogs? Friends close. Enemies closer. As the dogs. I told you we have our ways. Ooh. No grenades, so we improvise. Not bad. אה, לכן הם רימונים, אז הם שמים בקבוקי תבערה. טוב חברים, אני לא רוצה להמשיך את בעצם עוד שלב, כי זה כבר שתי שלבים והפרק הגיע לי יותר מדי זמן. אז אני אסיים את זה כאן, אני באמת מקווה שנהנתם מהפרק של היום, אני אישית מאוד מאוד אהבתי לצלם לכם. חברים, לא לשכוח לפרגן גם בלייק וגם בסאב, זה יעזור לי המון המון המון. ואנחנו נתראה בפרק הבא חברים, יאללה ביי. Ripping and dipping it, all I've been getting is cream, so I'm whipping it. Counting up commas, I think that I'm getting it. Thought I'd be broke, but I guess I'm the opposite. Dropping this bitch, going straight to the top and shit. Hey, straight to the top and shit. Yeah, straight to the top and shit. Straight to the top and shit.